ממש הרגשתי שקרו תהליכים בשלושה מפגשים האלה, ועוד יותר בטקס סיום שבו הוקרנו כל הסרטים ככה בזה אחר זה בהדרת כבוד כזאת, והגאווה שהרגישו התלמידים, זה היה מרגש מאוד. הפלטפורמה הזו של סרט מאפשרת זה להחליף תפקידים בתוך הקבוצה. אם דיברנו על חרם, אז ההזדמנות שנייה לדון במארג החברתי בתוך הכיתה, לדוגמה. ולי יש, זאת שאומרת, יאללה, בואו נעשה סרט, יכולת לראות רגע אחרי שזיהיתי ובחנתי את המארג החברתי ולראות רגע. זה שפחות קולו נשמע, הוא יהיה ממש להנדס את המצב ולהגיד להם, אוקיי, מפה זה שלכם, אבל אני שמתי להם את הנקודה שממנה מתחילים. וזו הייתה עבורי זכות גדולה מאוד.